אתם נמצאים בסדנאות האומנים בירושלים, בית אלפיות. זו עמותה שהוקמה בעצם ב-82 על ידי הקרן ירושלים, במטרה לבסס את היצירה של אומנים בירושלים. עובדים כאן כרגע 15 אומנים ב-14 סטודיות. ציור, פיסול, וידאו, ממש מכל הקשת. מתקבלים דרך קול קורא, שזה בעצם לתוכנית ליווי. הם מקבלים ליווי במשך 3 שנים עד 5 שנים. ואת האפשרות לפעול כאן בסטודיו. קיוויתי, נורא החזקתי אצבעות שאני אכן אתקבל לסדנות. הקבלה הייתה רק אחרי שכבר אני עוברת לעיר. התחלנו לעבוד, אפילו הספקנו לעשות פה איזשהו פסטיבל, שעון חורף. אני זוכרת את החרדה, כי כבר היו את השמועות על איזה וירוס סיני שמתרוצץ פה. המזל היה, וזו הייתה באמת הפנטזיה כשעברתי לגור מאוד קרוב לסדנות בתלפיות, שבתור אימא אומנית נורא בניתי על הקרבה, זה נורא עזר לי בסגר, כי הייתי בתוך טווח 100 מטר. מה שלא לקחתי בחשבון, ונראה לי מה שהמון הורים לא הכירו, זה מה זה להיות עם הילדים שלנו כל היום. אנחנו רגילים להפקיד אותם, היכן שהוא, ללכת לעבודה, לחזור. פתאום הימים היו ארוכים. התחושה שלי כאומנית, כאימא, פתאום הבנתי שלא הכל אפשרי כמו שחשבתי. תערוכה קוראים לה שמשונית. מצד אחד זה יריעת פלסטיק זולה כזאת שמכסה מפני השמש, מצד שני זה גם שם של חמניה. אז שני הדברים האלה ביחד מתפקדים פה בתערוכה של משהו מאוד מאוד זול, פלסטיקי פשוט, ומצד שני איזושהי חוקיות או נשגבות של טבע. יש שם עבודה שנקראת קד עם חפצים שנאספו בחורשה, שנראה לי יש לה המון קשר למצב שלנו היום, כי זה בעצם טיילתי ב-50 מטר הקרובים של הבית, ואספתי חפצים, והם משוכפלים שם בתוך קד, והם נהפכו לעבודה. בדרך כלל יש, נגיד, 3 ימי הקמה, מביאים את העבודות מוכנות ותולים אותן, פשוט מחליטים איפה יהיה המיקום. הפעם בעצם היה בערך חודש שהמקום הזה היה כבר פנוי מדברים, ונורא רצו כאן בסדנות שיקרה משהו, שזה לא יעמוד ריק, והבאתי לפה את כל הדברים, ובעצם יכולתי לעבוד פה ממש על להמשיך את התערוכה ולהמשיך את העשייה. זה היה נורא כיף, בתוך כל השממה בחוץ, וזה שהכל מושבת, אז פתאום אני עובדת פה ומביאה צבעים ועוברים פה קצת אנשים. הרעיון התחיל לפני 4.5 שנים, חיפשתי סטודיו לעצמי, אז איכשהו הגעתי למקום הזה דרך איזושהי מודעה שהייתה בעיתון, היה פה איזה חדר קטן, כל המקום היה אולם אחד גדול. איכשהו על הדרך התחלתי שיחה עם בעל הבית, אמרתי, תקשיב, אם אני אביא פה עוד אומנים, בוא נעשה פה מתחם. זה מאוד אהב הרעיון, הוא הקים את כל המקום בשבילנו לחשבונו. יש פה ציירים, יש פה אמנית קרמיקה, יש פה אמנית עמיל, יש פה אותי שאני פסל באבן. סך הכל 15 אומנים. הדבר הראשון אתה לא לבד פה, זה כיף להיות עם עוד אנשים, עוד אומנים. ממש אחרי בצלאל ב-2019, ממש סוף התערוכה, יום אחרי זה התחלתי לחפש דברים. אמרתי, אני חייב פשוט להמשיך לצייר, לא לקחת הפסקה בכלל. כן, בבצלאל הייתי עם עוד כמה אנשים בתוך החדר, אז תאמת שזה כיף לקבל חדר גדול לבד שהוא שלך. מצד שני, יש פה אנשים, כמו שאפשר פשוט לראות אותם, מדבר איתם קצת. חשוב מאוד, הספייס, זה בשבילי ממש המקדש שלי. המתחם נחמד, ככה... היה לי קודם סטודיו אחר באזור אחר של תלפיות, ואומנם היה סטודיו כזה גדול ויפה, אבל פה זה ממש שדרוג לעומת זה. עכשיו, שהתקופה יותר קשה, אז התחלתי לעשות יותר דברים קטנים, תכשיטים, נפתחים דברים. התחלתי לצייר על משי, התחלתי לעשות לצייר על פורצלן בבית, כי לפה לא הגעתי כל כך. השאלה מה הלאה? להיות בתלפיות, בזאת תעשיית התלפיות, זה יתרון גדול מאוד לאומנים. יש פה המון מאוד חנויות של יצירה, הרבה חנויות של חומרי בניין, אז זה נגיש לך כל דבר להגיע מאוד מאוד מהר. זה שיש פה עוד מתחמים של אומנים, זה גם מאפשר שיתופי פעולה. גם להגיע לכל מיני בעלי מקצוע, אם אתה צריך, לדוגמה מסגרי, יש פה הכל. זה ממש נגיש לגמרי, זה יתרון עצום.